שלום וברכה לכולם, אנחנו בשיעור השביעי בהלכות לשון הרע, והיום נחלק את השיעור לשלוש חלקים מרכזיים. לשון הרע בסתר, גרימת נזק בדיבור ללא כוונה רעה, ולשון הרע במרומז. נפתח בנושא הראשון. מי שמדבר לשון הרע בסתר מאחורי גבו של חברו, עובר על איסור מהתורה של ארור מכה רעהו בסתר. אבל מה הדין שמדברים לשון הרע על אדם בפניו? מבחינה מסוימת, איסור זה גדול יותר מלשון הרע בסתר, כי המדבר עובר על המלבין פני חברו ברבים שאין לו חלק לעולם הבא. ההלכה הבאה היא כל דיבור, אפילו אם אין בו דברי גנאי, אך בסופו של דבר הוא יכול לגרום נזק ולשון הרע. הגמרא במסכת שבת מספרת על רבי יהודה, רבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי ששוחחו ביניהם על שלטון הרומאים בארץ ישראל. רבי יהודה שיבח את הרומאים על שווקים וקשרים שבנו. רבי יוסי שתק, רבי שמעון בר יוחאי טען כל מה שהם עושים לעצמם עושים מתוך אינטרס שלהם. יהודה בן גרים שהיה נוכח באותה שיחה הלך בתום לב וסיפר את מה ששמע לבני משפחתו. חוסר הזהירות שלו, למרות שלא התבקש לשמור את השיחה בסוד, גרם לכך שהדברים התגלגלו לאוזני הרומאים ורבי שמעון נאלץ לברוח כדי להציל את חייו. הנושא השלישי והאחרון הוא לשון הרע ברמז. דוד הבריז מעבודה והשאיר את החברים שלו עם עומס מטורף. המנהל נכנס למשרד שקוע בעניינים שלו ולא ראה שדוד חסר. אחד העובדים שהיה ממורמר מהלחץ רצה לעורר את תשומת ליבו של המנהל בלי להלשין בצורה ישירה, ואמר בקול לחבר שלו: תגיד, שמעת את השיר החדש של דוד המלך? המנהל ששמע את השם דוד הרים את הראש וראה את העמדה הריקה וגילה שדוד לא נמצא. זוהי דוגמה מדויקת ללשון הרע ברמז. שמו של דוד לא הוזכר במפורש, וגם הכוונה לפגוע בו לא הייתה חד משמעית, אך זה לשון הרע כמובן. אשמח מאוד שתשתפו את הסרטון, תשימו תגובה למטה, אני קורא את הכל, ונתראה בשיעור הבא.